חלום. ושלום לכולם, כאן חיים וכאן איתי רום, אנחנו רון, מה זה משנה? כן, ומי שלא רוצה מיינקראפט, עוד מעט נתחיל סדרות יותר מעניינות. אז מישהו יכול לתקן. יאללה בורון. אז מקווה שאתם עוד פעם שומעים אותו. לא יודע. אבל אם לא, אני אתחיל לצלם עם setting. סני. מה זה משנה? אז כן, אני אתחיל לצלם איתה. בוא כבר, לא ביקשתי. פיג שלי. בוא. אתה אחראי מזון, לא אני. אתה אחראי. אני אחראי, אני צמחייה. תודה. תחצוב לי פה, אני חייב את הפרדים האלה. הם כל כך, מה זה משנה? כל פרח שתראה תביא לי. חזיר! תודה. יאללה, רק תכתוב לי את כל הפרחים האלה פה. טוב, עזוב. לא משנה, בוא נצוד חזירים. יש פה קניון, מה זה רבינו? לא. אז תגיד קניון. לא! טוב, אני נופל לקניון. נקנה שם לבה. אוץ'. נשים את זה. נלך לכתוב אבנים. אני לוקח את האיירון רק שתדע. אני אעשה לך ציון. אני חוצב את כולו. ואז אני אכין לנו סט איירון על ההתחלה, תדעו שזה מאוד טוב. ובערוץ הישנים היינו עושים פרקים של 10 דקות, היום נעשה 20 דקות, ככה נתחיל באמת. כן, הבעיה שלנו זה לא הדקות. אני יכול לצלם לכם שעתיים, אבל הבעיה זה הג'יגה בייט. זה ממש קונן. הקונן שלנו יחסית חזק. לא הכי חזק, אבל יחסית. איך אני מגיע? כן, לי יש קונן יותר חזק יותר חזק. פשוט. שנייה רון, עליתי. עוד מעט נתחיל לבנות בתים, אבל לא עכשיו. כפי שאתם יודעים, בכל סורווייבל יש מטרה, אז אני ורון לא החלטנו כזה מה לבנות. אולי נבנה עיר, אולי נבנה קניון, אולי נבנה ביג.
לא יודע, נבנה משהו, אבל חצוף. יוצא איתך לקניון, אני קונה לך ברזל, וזה מה שאתה נותן לי? מקווה שאתם שומעים אותו, אני מאוד מקווה. יאללה, רון, 23 איירון. 23. תביא. איזה מניאק. איך אתה שמת? חצופי. נו, הלכתי לחשוב אותו. בדיוק הפרעת לי. משרום, מה זה? זה. מה זה? אני מכיר את המילה הזאת. משרום. חשבתי זה ארומה, אבל לא משנה. יש פה מתכת. כי בינתיים שאני מנסה לעלות פה, לחצוף את הפחם ואני כל שנייה נופל. לחצוב? יאללה, תחוצב. רון, תחפש עוד איירון. כן. יש לנו כולו 25. באמת? ראיתי סרטונים שהיה להם, זה על גבי זה איירון. מיליונרים. מה מצאת? יפה מאוד. איפה? 4 איירון הכי למעלה, איך אני מגיע? אני לא יודע. לא, יש שם הכי למעלה עוד איירון. וואו, הלך לי תכף תבוא. אני אנסה בינתיים לעלות. בגורל! בוא נעשה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. לא יודע. עברתי את זה. שיט. אימא'לה. מה זה? טוב, זינים איתי. תרצינים. טוב, שנייה נחזור שאני אגיע הכל למעלה. וחזרנו. אני מנסה להגיע. טוב, זה עכשיו מסוכן. זה ככה. יופי. יאללה, מתחיל לי ברצון. כל זה בשביל 4 איירון. בטח חיים שלי. 30 איירון זה מספיק לסט אחד. אני לא בטוח זה מספיק לשתינו. צריך פחות סטוק. זה מספיק לשתינו. טוב, נתחיל לחזור למטה. לא רוצה לפעול המים כי אני לא לוקח סיכונים. יאללה. בוא נאכל משהו. כסח פה. עומד למות. יש לנו אינטרו חדש עם רון. מישהו לא יודע. כן, רון ייתן אינטרו חדש.
שנייה נחזור. וחזרנו. כי הייתי בדרך להכין לי פיקאקס. היה לי כזאת בעיה קטנה. יאללה. 33 איירון זה לא מספיק. ממש לא מספיק לסט. מקווה שאני אמצא יותר. ניין. כמה? 38, נייס. עדיין לא מספיק לשני סטים. וכשאני אומר סט אני מתכוון לכלים גם. לפחות סטוק בערך. אפילו סטוק בכמה. אני אגיע לשם, אני לא יודע. פה מלא איירון, אבל לא חשבתי איך אני אגיד את זה. לא ידעתי איך אני יגיע לשם. לא משנה, הגעתי. יאללה, נחצוב. עוד. Nine. עוד. Yes. יש עוד? יש עוד. וזה מוזל שבדקתי. ולא, יאללה. איירון. יש עוד? יש עוד? יש שם. נראה לי יש שם מנהרה. אני אלך אליו. וקודם ניקח קצת קול. שיהיה לנו מה לחמם. היי! בן 1000. או, 54. ניין. איזה פוקס? 55. יאללה. מה? איך פספסתי אותו? בלתי אפשרי, איך פספסתי? אני אנסה לעלות. איי! לא רוצה. לא מגן, הוא צולה בי. הוא באמת צולה בי. סיכי שם היום, אבל נגיע אליו. הופה. לופה. Tino, sopa la catino, el בום, פתח את האלבום. בום, הנה, חתיכה. די, סקלטון. די, תהרג אותי. אמא לי, מה הייתי? די כבר. 1000 סקלטון. נעלה. ילאו! ביי. האיירון הזה שלי, לא שלך. כמה קול? כמה? 42. עכשיו עוד קצת שיהיה לנו לטורצ'ים. וזהו. קצת לתנור, קצת לטורצ'ים. למרות שאני יכול להרחיב פחם. מעניין.
כן, מה עשינו שחזרנו איזה הפקה? לא. הסקלטון ירה בי, מצאתי מלא איירון, יש לנו 62 איירון. היה לנו 62 איירון. רון, יש לנו 62. כן. 62. ו50 קול. זהו. זה? נו. טוב, יאללה בוא נתחיל בשל את האיירון כי זה פיתוי. מלא. נלחמתי בסקלטון, הוא הוריד לי קצת, וזהו. מה האקר? לאכול זה האקר? טוב, אני מחמם את האיירון. על הדרך תביא את כל המזון שלך. בול. כל המזון, יופי. יופי. יאללה, תחכה שזה יתחמם. לא, יש לי. לא משנה. לא משנה, אין לי. עזוב, נו, עזוב את זה כבר. טוב, בוא בינתיים. בוא נראה. 5 שעות או 2. אני יכול להכין לנו. כלום בינתיים. וואי, למה אני זורק את זה? טוב, עכשיו אני אכין לי חרב. היה לי חרב, אני נלחמתי בסקלטון עם פיקקס. עם פרח, ואני דפוק. איזה סיפוך. היה בבנים. היה בבנים. יאללה. אני... יפה, תביא. פה. מה אני יכול להכין לנו? לא. אני לא מכין לעצמי. כך. כן. זה קל ליצור, אבל לוקח הרבה מאוד זמן. כן, אני יכול ליצור 60 טקסטורות, אבל זה לוקח מיליון זמן. אחד קצת. קצת. תכבד. איירון, אבל אני מכין לנו לא, אני חייב 8 איירון. לא, לחרב אני לא בטוח. תן לי. יש לך איירון? הנה בול 8. שנייה. איירון? אני מכין לנו? יש לי מלא עצים. יש לי סטוק. כך. הופ.
על ההתחלה פול איירון, פרק שני. פרק שלישי אולי יהיה דיימונד. היה עולם חתוך, אז התחלנו חום חדש. נייס. כך. כמה סטייקים יש לך? אז קח עוד אחד. זהו, יש לך 10 מיושבים. אני מכין לי נכנס. יש לי טיטול. מה אתה עושה? זהו, בוא. זה פה אני אחתוך, נשים פה גם. וחזרנו, אנחנו פול איירון. יש פה איירון, לא ראינו. איפה? רון, תגדיל. שנייה, אני מכין לך חדש. רון, אתה זרקת לי סטון. טוב, כך, פיקקס. יאללה, רון, תגדיל את הבית הזה, כן, לשם תגדיל. שווה. סליחה. טוב, אני חוטף אבנים קצת. עוד איירון. רון, פה. בוא תחטוף בפיקקס שלי נשבר. פה. נשבר. ותביא את האיירון. יש לו 9 איירון, לי 7. 12, נייס. יאללה, 19. קיבלנו בונוס. טוב, מה? יאללה. רון, להכין לך פיקקס? הלכתי, נחזור. וחזרנו. לא יודע. וואי, אין לי איירון. תביא את האיירון שבתנור. תביא, יופי. עוד כמה נשאר. יופי, יש לנו סט. רון, עוד מעט נצטרך לעלות. למעלה. בוא, פה משאירים את הזבל. את זה צריך. זהו, תשאיר פה את הזבל שלך. כל הזבל. לא. אנחנו עולים למעלה לבנות שם בית. טוב, שנייה נחזור. שנייה נחזור. וחזרנו. יאללה, אני אשגר אותך. בוא. יאללה.
אתה בא? יאללה. איירון. עוד. וואו, אני עייף כבר מהאיירון. וואלה, נעלה למעלה. טוב, מה, נראה לי אנחנו צריכים לסיים. לא יודע, אני לא רואה כל כך, אבל עשינו בטח 20 או משהו. טוב, זה היה הפרק להיום. שנייה, נחשוף את האיירון. הפרק הבא נבנה את הבית. כן, אתה צלם. פעם אחת. תור נעשה. טוב, בוא נעמוד. טוב, זה היה הפרק להיום. נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. ביי!